שיושבת לידך עורך הדין, אני מכיר אותה מפרויקטים אחרים שעובדת מולי, היא יודעת את המקצוע, חזקה עליה שהיא תכניס לי שם הגדרות של לוחות זמנים שיהיו על עמודים רבים. וכשאני אתרחיב איך עושים את זה לקבלנים. אני לא יודעת, אין לי שום דבר נגד אף אחד, אני צריכה להיות ריאלית. בתכלס, אתה לבד אמרת בדברים מאוד ברורים, אנחנו נוגעים בתף ובריש שאין לנו עוד א', לא הגישו תוכניות, עוד לא אישרו דברים, ואנשים שואלים על קומות, על גודל, על דברים. זה מה שאני מנסה להגיד. אנחנו צריכים ללכת צעד אחרי צעד. ברשותכם אני משחררת את היזמים, כי השאלות הן יותר משפטיות. תודה רבה. אז בואו נלך לפי סדר, כי אנחנו מאבדים כיוון, נלך לפי השורות, בסדר? כן, בבקשה, אדוני. טוב, יש לי שתי שאלות. כן. אחת, איך יכול להיות שדירות בסדר גודל של 40 מטר אתם נותנים 100% הגדלה, ול-80 מטר אתם נותנים רק 50%? תראה, אני מציעה שלא ניכנס כרגע לפירוט הזה של השטחים. למה לא? כי זאת... למה לא? סליחה, תרשי לי לענות, כמו שאני אענה לך, לא תרצי שהצדדים יפריעו, אז... אנחנו, תראה, זאת ההצעה כרגע, כפי שעומדת בפני חברת דורי. כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים עכשיו בגיבוש של החוזה, וכשאני אגמור להכין את החוזה מול חברת דורי, אתם תקבלו את החוזים, תעירו את מה שיש לכם להעיר. כמובן, ואני אולי לא הדגשתי את זה, ואני רוצה להדגיש את זה כאן, אף אחד לא חותם בשם אף אחד פה על החוזים. אני לא חותם בשמכם, הנציגים לא חותמים בשמכם, כל אחד מכם צריך לחתום על החוזה. ועד שכל אחד מכם לא יהיה מרוצה מהתנאים, לא תהיה לחתימות. אז נצטרך לדון בעניין הזה, אבל זה השלט כרגע. כן, זה היה שחיתוב עקרוני. עכשיו, השאלה השנייה, אמרתם שבבניין ככל שעולים הקומות או הצדדים, אז המחיר של הדירה מתייקר. עכשיו, היום אנחנו גרים בדירה של 4 קומות. כן. בלי מעלית. בדירה כזו, הקומה הראשונה, אנחנו שילמנו הכי יקר. אז איפה זה בא לידי ביטוי בערך? כן, אז אני אסביר את זה, השאלה היא נכונה. כמו שאמרתי, יש שמאי שיצטרך לקבוע את חלוקת הדירות. השמאי יעשה 2 בדיקות. בדיקה אחת הוא בודק את שווי הדירות הקיימות, והבדיקה השנייה הוא בודק את שווי הדירות החדשות. כשהוא בודק את הדירות הקיימות, הוא לוקח בחשבון את כל הפרמטרים השמאיים המקובלים להערכת שווי של דירה. בין היתר, הקומה הוא אחד הפרמטרים החשובים. עכשיו, בבניינים שיש בהם מעליות, למשל, אם למשל הייתה אצלכם מעלית בבניין, אז ואין אצלכם, אז מי שגר בקומה רביעית, הדירה שלו לכאורה הייתה שווה יותר. מאחר ואין מעלית, אז מה שאתה אומר הוא נכון, מי שגר בקומה ראשונה, שווי דירתו גבוה יותר. לעומת זאת, יש עוד פרמטרים שלקחים בחשבון הוא כיוונים. וכמו למשל, אם הדירה מושקעת או לא מושקעת, אם אתה גר בקומה ראשונה ולכאורה השווי שלך גבוה, אבל לא השקעת בדירה שלך והשכן שלך בקומה רביעית כן השקיע, אז יכול להיות שהשמאים מתקזזים. זה בדיוק מה שהשמאי יצטרך לעשות. מי השמאי? השמאי שלכם. השכר שלו משולם על ידי היזם, כי אתם הרי לא עושים שום תשלום, אבל היזם הוא אדיש לחלוקה הפנימית ביניכם. לא אכפת לו אם אתה תקבל את הדירה בקומה 8 או בקומה 4, כי הוא נותן לנו מקבץ של דירות, והחלוקה הפנימית לא בעניינו. לא, הוא לא קובע את ערך הדירה, השמאי קובע את ערך הדירה. כן, השמאי. והוא מטעם דורי. הוא לא מטעם דורי, הוא שמאי, הוא איש מקצוע אובייקטיבי, השכר שלו משולם על ידי היזם, אין מה לעשות, תראה. יש רק 2 אופציות, או שאתם תשלמו שהיזם שלהם, אבל שוב הוא היזם אדיש. כן, השורה הזאת, שורה שנייה, כן. סליחה. כן, בבקשה. אנחנו כולנו יושבים פה כאילו אנחנו מותחים מהעולם, אבל אנחנו לא יודעים לאן יגלגלו העניינים, אני לא יודע אם זה שאלה במשרד השעתים, אנחנו לא יודעים לאן יגלגלו המשבר הזה שמתגלגל היום.
אם אנחנו קוראים הערבות בנקאית של הבנקים, היום מדברים כבר גם על הבנקים שנכנסים את עד שנתחיל את הפרויקט, תאמין לי, כבר יהיה כבר משהו אחר בעולם. תראה, הכלכלה, כמו שכולנו יודעים, היא דבר מאוד תנודתי שהולך בגלים. אנחנו היום בשנת 2008. עד שהפרויקט הזה יתחיל להיבנות, זה כמו שאמר משהו אחר יהיה. זה לא בעוד שנה, אנחנו יכולים להיות שוב בתקופה של פריחה היסטרית, כמו שראינו עד לפני חודש. לפני חודש לא היה זכר לכל מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אז קשה לי לענות לך, כי אנחנו לא נביאים, אנחנו רק דבר אחד יכולים לעשות, להיות מקצועיים, לבחור יזם שהוא לא קיקיוני, וזה מה שנעשה כאן, חברת א' דורי היא מהצליחה. א' דורי היא חברה מהגדולות במשק, ולדאוג לפתרונות מתאימים, זה מה שעושים בעסקאות נדל"ן, ולהיות מיוצגים על ידי משפטנים שעושים את העבודה שלהם. כן, נתחיל מהשורה שלי. כן, הנה פה. תוכנית בדיוק אתם מייצגים, אנחנו בניגודי אינטרסים, והשכר שלכם. כן, אנחנו מייצגים רק את הדיירים, כמו שאמרתי, חברת דורי מיוצגת על ידי משרד עורכי דין מטעמה. השכר שלנו משולם על ידי חברת א' דורי. תראי, אפשר להרים גבות, אבל אני לא עובדת בחינם, אני לא חושבת שמישהו מצפה ממני לעבוד בחינם, וגם אם מישהו היה מצפה, לא הייתי מקיימת את הציפייה הזו לצערי. אז מישהו צריך לשלם את השכר שלי. אז ישנן שתי אפשרויות, כמו עם השמיים שאדון נשאל עליו. או שאתם תשלמו, או שהיזם ישלם. מאחר ואני יוצאת מהנחה שאני חושבת שאף אחד לא יסגור אותה שאתם לא רוצים לשלם, וזה מה שמקובל לפרויקטים של פינוי-בינוי, היזם הוא זה שמשלם. עכשיו, החשש שלך מניגוד אינטרסי הוא לכאורה נכון, אבל במצב הזה, שנייה, תני לי להשיב לך. במצב הזה, הדבר הכי שאת יכולה לעשות זה לבדוק שיהיה לך משרד שמייצג אותך, שאת מאמינה ביושר המקצועי שלו. אין לי מה לענות לך יותר מזה, אני יכולה, תראי, החינוך הציני הוא חינוך ציני, אבל אני לא צינית. ואני יכולה רק להגיד לך שאנחנו משרד ותיק שעוסק הרבה שנים, עשרות רבות של שנים במקצוע. יש לנו הרבה מאוד פרויקטים. מבחינתי אני לא הולכת למכור אתכם בשביל שום יזם, גם אם אתם פרויקט גדול. אם זה לא לרוחכם, זו זכותכם לבחור משרד אחר, אבל גם משרד אחר ימומן על ידי היזם. אבל אני יכולה רק לומר דבר אחד, שאני את היושרה המקצועית שלי מאמינה לרשותכם. והשיקול הוא שלכם, זה הכל. בהצגה של המשרד, תוכל לתת לנו פרויקטים שכן עשיתם בקריית אונו? פרויקטים בקריית אונו, הגברת שואלת את הפרויקטים בקריית אונו שעשינו. אנחנו עשינו את הפרויקט של רחבת השקד, שבו אנחנו נמצאים ב-97% חתימות, ופרויקט של רחוב התאנה, שגם מטופל על ידי משרדנו. תראה, אין מצב של ניגוד אינטרסים בין הדיירים. האינטרס הוא אחיד של כולם. כולם כאן רוצים לקחת את הדירה הישנה שלהם ולהפוך אותה לדירה חדשה. אני לא רואה איך יכול להיות מצב של ניגוד אינטרסים. יש נושא של חלוקת הדירות בין הדיירים. גם פה אין ניגוד אינטרסים, משום שיש קריטריונים שמאיים מוגדרים שיהיו כתובים בצורה מאוד ברורה בחוזה, וכולם חותמים על אותו חוזה, וכולם יודעים בדיוק מהם הקריטריונים שעל פיהם תחולק מהדירות. אז זה מצב נתון. תראי, אם היית הולכת היום לקנות דירה